ברוך הבא, כבוד הרב. 9 שנים חלפו, אבל אנחנו לא מרגישים את החוסר הזה. כי ברוך השם, צדיקים במיתתם תלויים חיים, וככל שהזמן עובר, אנחנו רק מכירים יותר ויותר את הרב, בזכות הבנים, בזכות התלמידים, בזכות הרבנים, בזכות כל המוסדות שהמרכז הרוחני של הרב, ברוך השם, הולך לשופע גם בארץ וגם בעולם. ולפני שאני אזמין את הרב, אני רק רוצה לומר שאנחנו מציינים 9 שנים לפטירתו של הרב, וגם 8 שנים לפטירתה של האישה הצדקת, נעמי, אשתו של הרב, ניסן קזיוף, שבזכותה, ברוך השם, כל המקום המקודש הזה, אז יש לכוח גם לרב ניסן קזיוף וגם למלאכי באדם מחווה עמותה, שבאמת בזכותם כל האירועים, כל המפעלים, וגם תודות למנהל הקהילתי מיתרים שמסייע לנו בפעילות הברוכה הזאת. הרב, בבקשה, מחכים לכם, שנה שלמה. שבו בבקשה. רב שלמה, בוא לידי. הרב שלמה בן אליהו, רב המועצה. הרב שלמה בן אליהו, רב המועצה האזורית מטה אשר, שזכינו גם בתוכנית שלנו להשמיע אותו, אשרנו מטוב חלקנו. אז שלום לכם ילדים. שלום. יותר חזק, שלום. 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 מה שלומכם? שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בבריאות, בשמחה, בהצלחה, בלב טוב, במתיקות, בלב שמח, שתהיו כולכם כמו הרב אליהו, שתהיו כמו הבנים שלו, שתרגישו אהובים, שמחים, מאושרים. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אתם יודעים, יש הרבה סיפורים על הרב אליהו, ויש סיפור אחד ששמעתי אותו עכשיו, והוא קרה לפני 5 שנים. לא 5 שנים. 10 לא, פחות. 9 פחות, 8 פחות, 7 פחות, 6 פחות, 5 5 פחות, 4 פחות, 7 פחות, 2 פחות, 3 היום פחות, היום, נכון. הוא קרה היום לפני 12 שעות, וזה מוכיח, הסיפור הזה מוכיח שהרב אליהו מאוד אוהב את הילדים. תקשיבו לסיפור. ילדה אחת הלכה היום להתפלל במקום שבו נמצא הציון של הרב אליהו. אתמול היו שמה, כמה היו שמה אתמול? 20,000. 20,000, למה הם באו? באו להתברך מהרב, באו ללמוד להזדהות עם תורתו, באו שהרב יתפלל עליהם בשמיים. באו שהרב יתפלל, באו להיות קרוב לרב. גם אתה היית? גם אני הייתי, כן. כן, גם אני הייתי. אנחנו בני דודים. בקיצור, גם היא הילדה הזאת הייתה שמה, והתפללה. ושמעה סיפורים על הרב ודברי תורה וחזרה הביתה. וכבר היה מאוחר והיא הייתה קצת צמאה והתחשק לה ארטיק אננס. למה? לא יודע. מה אתם אוהבים מזה ארטיק אתם אוהבים? אננס, מה אתה אוהב? לימון. לימון. מה אתם אוהבים? קולה. אבל היא הייתה אוהבת ארטיק אננס. אז אבל מאיפה יש לארטיק אננס עכשיו?
אבל היא רק חזרה עכשיו מהציון של הרב אליהו ואמרה, רגע, הרב הוא אביהם של ישראל. אז אם הבת, אם הבת מבקשת מאבא של הארטיק, הוא נותן לה? כן. אז היא אומרת, אבא, הרב אליהו, אתה אביהם של ישראל, בא לי ארטיק אננס. בא לי ארטיק אננס. טוב, היא ממשיכה ללכת, ובאמת, במקום שבו הרב נמצא, היה הרבה אוכל וחילקו כל מיני דברים, וגם ארטיקים. וממש שתי דקות אחר כך, רכב יוצא מהציון, מישהו פותח את החלון, אומר לה, ילדה, בא לך ארטיק אננס? זה מהרב אליהו, קחי. ככה, זאת הבת של הרב תדהר. זה קרה לפני 12 שעות. עכשיו, אז מה הרב אליהו, חי או נפטר? חי. חי או נפטר? חי. חי, אז איפה הוא? נפטר. אז איך הוא מביא לארטיק? זה היה לפני 12 שעות. גם וגם, איך זה גם וגם? הנשמה שלו חיה, והגוף פחות. אבל ככה זה צדיקים. למשל, איפה יש עוד דבר כזה? שצדיק, למרות שהוא כבר נפטר, הוא עדיין חי. יש דבר כזה? במערת המכפלה. מה יש במערת המכפלה? המכפלה, אברהם. יצחק, יעקב, אבותינו הקדושים, אנחנו כל יום מתפללים ואומרים מגן אברהם, ובזכותם הקדוש ברוך הוא מגן עלינו ושומע. נכון. תגיד לי, רבי שמעון חי? רבי שמעון חי. איך אתה יודע? אני מבקר אותו כמה פעמים בשנה, והוא נותן לי חיות לכל השנה. הוא לא רק שהוא חי, הוא מחיה. הוא מחיה אותך. רבי שמעון, רבי שמעון מחיה? לכן קוראים לו בר יוחאי. מה הפירוש בר יוחאי? הוא חי. הוא חי. שמעתם? רבי שמעון הוא לא רק שהוא חי, הוא גם נותן לאנשים חיות, שמחה. מי שבא לרבי שמעון, אני אספר לכם על עצמי. השנה הייתי בציון של רבי שמעון בר יוחאי, וכשהגעתי לשם, היה מלא אנשים. אולי אלף אנשים, אולי הרבה יותר. והרגשתי פתאום שאני אוהב את כולם. אני לא מכיר אותם, לא יודע מי הם. אחד הולך עם קוקו, ואחד הולך עם כיפה. אחד הולך עם שטריימל, ואחד הולך עם כובע. וכל אחד הולך עם קסקט. ואת כולם אני את כולם אני אוהב. איך פתאום התאהבתי בכולם? זה בזכות בר יוחאי. בזכות בר יוחאי, שבר יוחאי נתן לנו חיים, למרות שהוא כבר נפטר לפני 1800 שנה. אז ככה גם הרב, למרות שהוא נפטר, הוא נתן לנו חיים וברכות ושמחות. אז אני רוצה לברך אתכם, אתם רוצים עוד ברכה או עוד סיפור? גם וגם. מה קודם? ברכה או סיפור? ברכה. הרב תעזור לי, ביחד. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי. והרב אליהו, זכר צדיקים לברכה. והרב אליהו. ואחידה. ואחידה. ובעל שם טוב. ובעל שם טוב. ורבי יוסף חיים. יוסף חיים. ומי עוד? כולם, כל הצדיקים. כולם. כולם, והארי הקדוש. הארי הקדוש. כל הצדיקים, ורבי נחמן. כולם. יהי רצון שאתם תהיו חיים. אמן, חיים. מבורכים! יוסף עליכם ככם אלף פעמים! אמן! ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן! אמן ואמן.
זהו. עוד סיפור. עוד סיפור. עוד סיפור? אתם לא עייפים? לא. עוד מעט שבת. עוד סיפור. ספר אתה. עוד סיפור, בכבוד. איזה סיפור? על הרב מרדכי אליהו. סיפור על הרב מרדכי אליהו. אני אספר לכם סיפור על הרב מרדכי אליהו. הסיפור הוא... סיפור על... סיפור... תקשיבו את הסיפור. זה סיפור קצת לא נעים, אבל כל דבר לא נעים חייב להסתיים לא נעים? לא. יכול להסתיים? גם נעים. יכול להסתיים גם נעים. זה התחיל לא נעים והסתיים? נעים. נעים. אתם יודעים, בחליפה יש כפתורים. גם לרב שלמה יש חליפה, רק עכשיו הוא בא בלי חליפה. גם לך יש כפתורים בחליפה? כפתורים. יש כפתורים. כפתורים זה דבר טוב. אפשר איתם לסגור את החליפה. ויש כאלה עם חגורה. יש כאלה עם חגורה, אבל גם כפתורים זה יכול להיות בעיה. למה? תקשיבו את הסיפור הבא. ליל שבת אחד הרב אליהו הולך לשולם זוכר. מה זה שולם זוכר? הלילה שלפני הברית. הרב הולך לברך, והילדים שמעו שהרב מגיע לשולם זוכר, רצו לשמוע את הרב. ואיזו ילדה שנורא רצתה לשמוע את הרב, רצה, ובדיוק היא הגיעה לפתח של הבית כשהרב נכנס. ולרב אמרנו, יש כפתור, ולה יש שערות, ובלי לשים לב מה קרה לשערות, נתפסו בכפתור. נעים? לא כל כך. לא כל כך. לא נעים, היא הסתבכה עם הרב אליהו. היא לא יכולה לזוז, השערות שלה קשורות, בשבת, אי אפשר להביא מספריים. וואי וואי וואי. תעשו וואי וואי וואי. וואי וואי. וואי וואי וואי. מה נעשה? אז מה, כל אירוע לא נעים, איך מסתיים? בסוף הוא נהיה נעים. בסוף הוא נהיה נעים. אומר לה הרב אליהו, יו, איזה טוב. כנראה שאת אוהבת להידבק בתלמידי חכמים. איזה זכות יש לך. איזה מזל משמיים, בליל שבת. ככה הוא אומר לה, ולאט לאט הוא משחרר את, את הכפתור, והרב מברך אותה ומאיר לה פנים. ואומר לה שהיא מברך אותה שכל החיים שלה היא תזכה להידבק ב... תלמידי חכמים. תלמידי חכמים. ככה הוא מוציא את השערות ומברך אותה שתזכה להידבק. תלמידי חכמים. ובסוף הוא משחרר את כל השערות. הוא הולך תשבי. והיא באה הביתה עצובה או שמחה? שמחה. שמחה. היא שמחה. איזה ברכות היא קיבלה. היום היא כבר אימא. ויש לה ילדים. והיא אומרת, המאורע הכי שמח בחיים, מה זה היה? עם השערות. היא כל כך הרגישה כמה האב, הרב דואג שלא תיעלב. פעם, הרב, יש לו חליפה כזאת, ויש לו גם... חליפה... וגלימה. גלימה. באיזה צבע הגלימה? כחול. ויש לה גם כן? קישוטים מכסף. ומה יש לו ביום כיפור ברוב השנה? גלימה לבנה. יש לו גלימה לבנה בראש השנה ביום כיפור. ופעם אחת, נראה אם תבינו לבד מה קרה בסיפור. הייתה ברית מילה ביום ראש השנה. והרב ישב... סנדק. סנדק. החזיק את התינוק. החזיק את התינוק. ואחרי שהרב עושה ברית מילה, מה עושים? כוס יין. כוס יין. ומה קרה לכוס יין? נשפכה על הגלימה. וואי וואי וואי. וואי וואי וואי. מה עושים? בוכים? מצטערים? אוכלים את הלב? בא אליו מישהו, אומר לו, כבוד הרב,
התלכלכה לך הגלימה? הרב מסתכל אומר, איפה? אני לא רואה. אומר לו, הרב, יש פה אדום כזה. אומר לו, זה? זה קישוט. זה קישוט. למה זה קישוט? כי זה יין של מצווה, וכדי לא להעליב את הבעל הבית שמשפח לו היין, והוא מתתאר שכאילו הוא נחלך את החליפה של הרב. אני אומר, לא, תודה רבה לך. ששפכת על היין. ששפכת על היין. אז הרב, במקום להצטער ולעשות וואי וואי וואי, הבשר, וואו, איזה יופי, תעשו יחד, וואו, איזה יופי, וואו. ואם ישפך עליכם יין בשבת, מה תגידו? יופי, עכשיו אתם תלמידים טובים של הרב, שיהיה לכם תמיד ברכה! תמיד שמחה! תמיד הצלחה! וכן יהי רצון ונאמר אמן. וואו, איזה יופי! תודה רבה לך, הרב שמואל אליהו, הרב שמואל עיר צפת, כמו שהראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, ותודה גם לך, הרב שלמה בן אליהו, הרב המועצה.